שוק רכבי היוקרה עבר בחודשים האחרונים לא מעט תהפוכות. החל בהצטרפות של יבואנית חדשה למכוניות BMW וחלה בעליית מחירי דלק וירידת ערכים של מכוניות משומשות. כעת לפלח השוק הזה מצטרפת מתחרה חדשה, Lexus GS. כלכליסט יצא להרי ירושלים כדי לראות האם הלקסוס באמת ערוכה להתמודד בפלח השוק הזה. מבחוץ ניכר שם שלקסוס קיבלו הוראה ברורה למחוק כל זכר לג'י-אס הקודמת, שזכתה לביקורת עקב היותה יותר מדי רכה ונטולת יומרות ספורטיביות. הקווים העגלגלים נעלמו לטובת עיצוב כוחני שמזכיר בחלקים מסוימים את זה של BMW סדרה 5. עם זאת, החלק האחורי מזכיר יותר מדי דווקא את זה של טויוטה קורולה. גם תא הנוסעים הוא ההפך הגמור מזה של הדגם הקודם. הקונסולה המרכזית נשלטת בחלקה העליון על ידי מסך גדול, בו מוצגות כל פונקציות הרכב שנשלטות בעצמן באמצעות ג'ויסטיק, פשוט ונוח. בחלקו התחתון של לוח המכוונים שוכנת בקרת אקלים פשוטה ויעילה. אך לא רק מערכות השליטה השתנו, תנוחת הנהיגה יותר נעימה ויותר ממוקדת. כצפוי, לנהג יש גם כפתור ששולט על מידת הקשיחות של בולמי הזעזועים ועל מידת האיזון החוזר שמשדר ההגה. GS החדשה היא גם מכונית ספורטיבית יותר. המנוע בנפח 2.5 ליטרים מפיק 209 כוחות סוס, הוא מחויל בעיקר לשקט ולפעולה חלקה, אך כאשר דוושת הגז נלחצת, הוא משדר צליל מאוד לא לקסוס. בדומה למנוע, גם המתלים מחוילים לטובת נהגים רגועים. הם סופגים מאמורות בצייתנות, ובניגוד לג'י-אס הקודמת, מצליחים תמיד לנסוך בנהג שלווה, גם במהירות גבוהה וגם בסיבובים חדים. בהתחשב בעובדה שה-GS נועדה בראש ובראשונה להיות מכונית מנהלים, מדובר בתכונה הגיונית לחלוטין. Lexus GS מסיימת מבחן, ואין ספק שהפעם באמת מדובר במהפכה. כעת לאנשי לקסוס יש מכונית מנהלים שראויה להתחרות ראש בראש מול מיטב התוצרת של אאודי, מרצדס ו-BMW ללא שמץ של רגשי נחיתות. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.